פרשת לך לך, פרק י"ב. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, ואברכך, ואגדלה שמך, והיה ברכה. ואברך מברכך, ומקללך האור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. וילך אברהם כאשר דיבר אליו אדוני, וילך איתו לוט, ואברהם בן 570 שנה בצאתו מחרן. ויקח אברהם את שרי אשתו, ואת לוט בן אחי, ואת כל רכושם אשר רכשו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, ויצאו ללכת ארצה כנען, ויבואו ארצה כנען. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה, והכנעני אז בארץ. וירא אדוני אל אברהם ויאמר, לזרעך אתן את הארץ הזאת, ויבן שם מזבח לאדוני הנראה אליו. ויעתק משם ההרה מקדם לבית אל, וית אוהלו בית אל מים והעי מקדם, ויבן שם מזבח לאדוני, ויקרא בשם אדוני, וייסע אברהם הלוך ונסוע הנגבה. ויהי רעב בארץ, וירד אברהם מצרימה לגור שם, כי כבד הרעב בארץ. ויהי כאשר הקריב לבוא מצרימה, ויאמר אל שרי אשתו, הננה ידעתי כי אישה יפת מראה את, והיה כי יראו אותך המצרים, ואמרו אשתו זאת, והרגו אותי ואותך יחיו. אמרי נא אחותי את, למען ייטב לי בעבורך, וחייתה נפשי בגללך. ויהי כבוא אברהם מצרימה, ויראו המצרים את האישה כי יפה היא מאוד, ויראו אותה שרי פרעה, ויהללו אותה אל פרעה, ותוקח האישה בית פרעה. ולאברהם היטיב בעבורה, ויהי לו צאן ובקר וחמורים, ועבדים ושפחות ואתונות וגמלים. וינגע אדוני את פרעה נגעים גדולים ואת ביתו על דבר שרי אשת אברהם. ויקרא פרעה לאברהם ויאמר, מה זאת עשית לי? למה לא הגדת לי כי אשתך היא? למה אמרת אחותי היא, ואקח אותה לי לאישה, ועתה הנה אשתך, קח ולך. ויצב עליו פרעה אנשים, וישלחו אותו ואת אשתו ואת כל אשר לו.